בטנגה, היו נותנים כבוד לבן אדם. שלום חברים, אני לא רק שמח, גם מתרגש להזמין אתכם לפסטיבל יפו ג'אז באופן כללי, וגם למופע שאני מוביל בג'אז פסטיבל, את המחווה לקזבלן. אנחנו השנה מייחדים את הפסטיבל למחזות זמר גדולים, יש לנו גם מחזמר גדול משלנו, קזבלן, והשירים המדהימים האלה של בודי זלצר ניסו לעיבודים ג'אזיים נהדרים וחדשים שאני אחראי עליהם. ינגנו יחד איתי חברים יקרים, נגנים נהדרים שאנחנו הולכים דרך ארוכה ביחד, דני גוטפריד הגדול, דימה גרוצקי, רמי שולר, דוברצקי, גלדין, דן וליש, וכולנו כמובן לבצע עיבודים מעניינים ומרתקים ומאתגרים גם לאוזן וגם לנגינה של השירים המדהימים האלה של קזבלן שבאים מתוך המחזמר הזה. אם כבר, לא רק המופע הזה אלא כל המופעים הם מוקדשים למחזות הזמר הגדולים שבכל הזמנים. קשה לספור את כולם, אבל די אם נזכיר את סיפור הפרברים ואת צלילי המוזיקה ואת כנר על הגג ואפילו גריז, ואלה מופעים שיקבלו כולם לבוש ג'אזי עם 80 מוזיקאים ישראלים. בואו, בואו.